לכם לערוץ שלי, נראה לכם עכשיו שולחן אופטי מעוצב ביותר ביפיו. הנה תסתכלו יפה, שולחן אופטי ארקיד, לא ארקיד, סליחה, פוטבול. כן, אני אומר פוטבול, שולחנות ביליארד, הוא אחד משולחנות הביליארד המעוצבים. אם תרצו לראות בכל סרטון יש גם שולחן כדורגל, נציין את זה בסרטון הבא. שולחן כדורגל ביליארד, שולחן סנוקר ביליארד ועוד שולחנות שהולכים להיות לי. אני חוסך כאילו כסף למכונה של איך קוראים לה? ארקיד גיים, זו מכונה כזאת, מה זה שווה? אני הולך לפתוח ג'ויסטיק בתוך הבית שלי, אז יאללה ביי. לפני שאני זה, אני אראה לכם רק כאן חאוקי הזה, הוא מסיבי, הוא מעץ, ובסרטונים הבאים אני אצייר לכם סרטונים יותר קבועים ויותר מגרים. עכשיו רק הפתיחה, כי עכשיו פשוט זה נגרר גם בזמן מלחמה, אם אתם רואים פה מים במלחמה. אני אחרי זה אראה לכם סרטונים יותר עמוקים ויותר חוזרים, אתגרים שאני אעשה, דברים שאני אעשה. עכשיו אני כרגע מראה לכם קצת רגילים שיש לי, פרטים קטנים שיש לי. ביי.